אפילו שירים עצובים בבוזוקי, הם נשמעים שמחים קצת. יש משהו נכון, כי זה החיים אבל. כן. זה התפר הזה בין עצוב לשמח, זה הכל. הרי בסוף מדובר פה על רגשות, על רגש, על להביע איזשהו משהו. ואני רוצה להיות הכי קרוב לחיים שאני נמצא בהם עכשיו. תומר ישעיהו, ברוך הבא, ברוך הבא. תודה רבה. אני שמח ומרגש במיוחד שאתה... גם לי, כבוד הוא לי. אתה באת לכאן לעזור לנו לסיים את השנה לטובה. אנחנו בראשית חודש אלול, זה רגע לפני הסתיו, מריחים כבר. כן. ויש כאן פטנט, אתה שר לי, אני מבשל לך קודם. והיום גם זכינו שנשמע סנונית מהאלבום החדש, נכון? כן, תודה שהסכמת. מה זה תודה? אם יש דבר שאני מתגאה בו, זה שבזכות המפגשים האלה, אני לפעמים שומע שירים לפני אחרים. כן, אני מנסה כל הזדמנות שיש לי לדחוף לראות דברים בסדר, כן, אתה יודע, כזה. נפגש במטבח עוד רגע. ברוך הבא למטבח. תודה רבה. אז תראה, חשבתי היום ללכת על קצת מן הקיץ וקצת מן הסתיו הקרב, אז מן הקיץ אני אביא את הקישואים, את פרחי הקישוע היפים האלה, שאנחנו נמלא אותם בגבינה ובלימון וכל מיני ונטגן, ואותם נוסיף כמו בסופריטו למין תבשיל של פורלים שמנמנים, דגי שמך ירקרקים ויפים מנחל הדן. ואנחנו נתחיל, ובינתיים אתה תעזור לי עוד מעט, אני מבטיח. אני אשתדל. סיפרת לי שגדלת בבית שהוא לאו דווקא מוזיקלי. לא כל כך מוזיקלי. חוץ מסבא. סבא אהב מאוד מוזיקה יוונית, כאילו, ובכלל היה לו אוסף תקליטים כזה של כל המזרח התיכון. אז היה את הסבא עם התקליטים, כן. עם האוסף תקליטים הזה, כי מה? כי הוא אהב לשבת ולשמוע אותם לבד, או שהוא היה איש כזה של ערק אני זוכר אותו מהשברולט קווליר שלו, סגולה שנת 95-4, שאבא אוסף אותי, והוא היה לוקח אותי לאכול ריאות בשכונת התקווה. הוא היה שם לי לעיתי זהב, קלטת ורודה כזאת של אריסן, ולפעמים היו שומע דקלון וצלילי הכרם, וכל החבר'ה האלה, ואני בתור ילד שהייתי לפעמים נוסע איתו וכזה, כנראה שספקתי את זה חזק. אז התחלת אוקיי, לקחת את הקסטות האלה של אריס ושל... ואז זה בסתר ממש, כי קצת התבייש, אתה יודע, כל החבר'ה בחטיבה, בתיכון, אתה יודע, נירוונה וכאלה וזה, אז את הלוק לקחתי משם, היה שיער ארוך, הולך עם פיג'מות לבית ספר כזה, אתה יודע, הכי זה. אבל בסתר הייתי שומע, אתה יודע, קסטות של אריסן, באמת, היה לי כזה, אמא שלי הביאה לי את ה... עכשיו, מה הקטע שנגיד להוציא סולואים וכאלה, לנגן בגיטרה, אז היה לי יותר קשה להוציא סולואים של ג'ימי פייג' ושל גילמור, או whatever, לא משנה, מאשר של אריסן. אז מתי אתה מגיע לרוק'נ'רול? אתה בעצם לא מגיע אף פעם לרוק'נ'רול, נכון? הוא תמיד שם פשוט. כן. הוא תמיד שם. הוא 4 אקורדים של הבסיס, ואז מתפתחים משם, או מה? גם אהבתי שירים, אתה יודע, תמיד, ואתה יודע, במוזיקה הזאת, אתה יודע, ביוונית ובאריס, אמנם השירים נורא יפים, אבל אתה יודע, טקסטים ומילים, זה אף פעם לא היה שם, אתה יודע, העומק שם לא נכנס לי, אתה יודע, לא... זאת אומרת, המוזיקה סחפה אותי. כן. אבל בשביל לצרוך מילים, אתה יודע, כמו זה, אז הייתי צריך לגשת לנקודות אחרות שהשתלטו לי על החיים, האמת, אני חייב להגיד. מה זה אומר? להשתלט לי על הכתיבה, המון פעמים אני מרגיש, ועל, אתה יודע, ועל הצורה שבה אני מנגיש אתה יודע, ההפקות של הדברים, כאילו, אתה יודע, זה... האסתטיקה נורא... האסתטיקה של המוזיקה, כן, וגם של המילים. כן. את המילים אתה כותב לבד בדרך כלל, נכון? לבד, אבל עם הרבה עזרה של הרבה פעמים עוד חברים שכותבים, והרבה מאוד פעמים אני ניגש לעבוד עם אמיר לב על הדברים. אמיר הפיק את האלבום הראשון שלך, נכון? כן. למה דווקא הוא? אמיר הנהדר והגאון המדהים, כן. בכל מקרה, אבל אני שכרתי איזה סטודיו בתל אביב, איזה חדר קטן בתוך אולפן, שיהיה לי מקום לנגן, אתה יודע, קצת לעשות כל מיני דברים, והוא בדיוק עשה את האלבום עם גבע אלון בעברית הראשון. כן. ואז יום אחד הוא נכנס כנראה לחדר לחפש איזה כבל או משהו כזה, ואני בדיוק ניגנתי, פתחתי מגבר, ניגנתי חזק בגיטרה וזה,
והייתי עם הגב, כאילו, ואז פתאום אחרי איזה כמה דקות אני מסתובב, אני רואה אותו עומד שם. ואז הוא אמר לי, וואי, תשמע, איך אתה... התחלנו לי... הוא נורא אהב את הנגינה ואת הכל, כאילו, ולא ידעתי בכלל שהוא מאחוריי כזה, אתה יודע. ואז הוא אמר לי, בוא נעשה... לא, היום אתה יכול לספר את האמת שעשית את כל הדאווין בגללו. כן, לגמרי. אוקיי. זאת האמת, אתה יודע. יש לנו פה את הדגים האלה שרק עשיתי מין טיגון קצר כזה של הקרישה והשומרים והסלרי. הנחתי על זה את 4 דגי הפורל, מלח, פלפל, קצת לימון, קצת שמן זית, קצת יין לבן. ואת הדבר הזה אנחנו נכניס לתנור בזמן שנטפל בפרחי הקישור. עוברים עכשיו לטפל בקישואים, אנחנו נעשה איזה תערובת. סוף הקיץ זה גם עונת הדלעות. אז יש לי פה דלעת שקיבלה שם לא מחמיא בעברית. בעברית קוראים לה דלורית, אבל באנגלית קוראים לה butternut squash. וואו. נכון? שם של להקה. אגוז החמאה. תסתכל עליה עכשיו, היא אגוז חמאה כזה, זה יפה. אז התחלנו לדבר קודם, או סיימנו לדבר בינתיים, על זה שאת השירים שלנו, שלך, מי שכותב זה מי שאתה כותב עליו. משהו כזה, כן, שבסוף הכל גם אוטוביוגרפי, אתה יודע, הכל... בסופו של דבר יש איזו חמלה כזאת שמתפתחת עם הזמן, ואמפתיה כזאת, לכל דבר. כלפי מי, למה אתה מרגיש שצריך חמלה או אמפתיה? תראה, לפעמים אני יושב ברכבת ונוסע, ומי שעומד מולי מדבר בטלפון, והוא קרא לי כמה פעמים, והוא סחוט רגשית, כאילו, לפעמים גם דמעות וכאלה, ואני שם אוזניות, אבל לא שם פליי על כלום, כדי רק שירגיש בסדר, להמשיך לפרוק את הרגש הזה מול אותו בן אדם וזה, ובאמת אני שומע סיפורים קשים לפעמים, לא יודע איך, אבל לי זה יוצא הדבר הזה, והמון פעמים האמפתיה והחמלה כלפי הדבר הזה, והזדהות, אצלי נורא גדולה, שבסוף, אתה יודע, יוצא מזה שירים, כאילו, מהדברים האלה, אבל אני מוצא את עצמי בתוך כל סיטואציה. זהו, אתה מתחבר לאלה שקשורים אליך אישית, אבל כשאתה כותב, אתה כותב כי הגיע הזמן להוציא עוד אלבום, או כנראה אתה כותב כי יש לך משהו שאין לך ברירה והוא צריך לצאת החוצה, או שאתה רוצה לומר משהו, או ש... תראה, אם אין לי מה להגיד, אני לא אגיד. ואם אני מרגיש שגם מה שאמרתי לא מספיק מדויק, אז אני אעבוד על זה ואני אלך למי שצריך עד שנוציא את זה ביחד, אתה יודע. בשלב הזה אני צריך קצת עזרה. אתה לוקח את פרחי הקישואים, עכשיו תראה, בכל פרח אני פותח אותו מאוד בעדינות. בסדר? שלא יקרה. ובמרכזו, ממש, יש את עמוד האלי, ואותו אני רוצה להיפטר ממנו כי הוא מריר. אז אני מוציא אותו ומגיע למצב הזה. יש לך פה פרחים. אני מקווה זה לא נורא אם לא מצליחים, נכון? זה לא נורא אם לא מצליחים. אני בינתיים אקח את השקית הזאת של הזילוף, ואני אעביר לתוכה חלק מהגבינה עם הדלעת והלימון שהכנו פה. זהו, עכשיו תראה, אני לוקח את הפרחים שלך, אני ממלא אותם במילוי, ככה ממש, ואז מקפל טיפה ומניח לנו בצד. הנה כך. השיר הזה שהבאת לי היום, מאלבום החדש, כן. שהוא אלבום, סיפרת לי שהוא הכי יווני שלך. סוג של, כן, מסתמן שהוא כזה, כן. כי מה... הוא ים תיכוני, לא יודע, הוא כזה צלילי. תראה, פשוט ניגשתי אליו המון עם הלחנתי את כולו כמעט על הבוזוקי. והכלי הזה פשוט, אתה יודע, זה מה שהוא מוציא, כאילו... כן, כלי נפלא. אבל גם משהו לא יודע, בשנתיים, 3 האחרונות, אני מרגיש שאני חווה איזה משבר זהות עם עצמי, שבאופן ישיר משליך לי על המוזיקה. מה, באיזה הקשר? תראה, כמובן שכל מה שקורה קולקטיבית במדינה, משפיע על כל בן אדם, אבל בעיניי זה גם מוציא לכל בן אדם את הכאב שלו ואת ההתמודדות שלו החוצה. זאת אומרת, מהאובייקטיבי לסובייקטיבי, מה שנקרא. ולקח לי איזה רגע להבין שזה המצב שלי, שאני פתאום... כואב לי, אני הולך ברחוב, כואב לי, הכל כואב לי, כאילו... אז יש משהו בצליל הבוזוקי הזה שמאפשר... נכון שמנגנים שירים, אפילו שירים שמחים בבוזוקי, שירים
עצובים בבוזוקי, הם נשמעים שמחים קצת. יש משהו נכון, כי זה החיים אבל. כן. זה התפר הזה בין עצוב לשמח, זה הכל. הרי בסוף מדובר פה על רגשות, על רגש, על להביע איזשהו משהו. ואני רוצה להיות הכי קרוב לחיים שאני נמצא בהם עכשיו. זה תמיד גם עם המוזיקה. אולי בגלל זה גם יש כאלה אומרים שיש הרבה יצירה במעט זמן. אני לא מרגיש ככה, כי אני כל הזמן רוצה להיות קרוב לחיים, לעולם, ומוזיקה עוזרת לי. על מה השיר הזה? איך הוא נקרא בכלל? עוד אין לי אני חושב שקוראים לו גם בשבילי את הכל. שם ארוך כזה קצת, לא, אבל לא נורא. הגם הוא מאוד חשוב שם פשוט, אתה יודע. למה גם בשבילי את הכל? כי השיר הזה מתאר איזשהו תהליך של התרחקות, התקרבות. ויש שם פתאום, אתה יודע, נולד לנו, הבן שלי נוח נולד, ופתאום, אתה יודע, אז יש שם זה שם יפה, זה נוח. נוח, כן. אשתי בחרה, היא... שם מאוד יפה. כשהייתה בחודש רביעי, היא פתאום לחשה לי באוזן, תשמע, נראה לי, כאילו היא קיבלה את זה. כן. אז זה שיר, רגע, זה שיר לבת זוג שלך, לענבל או תראה, זה שיר. כן. אני לא יודע אף פעם זה. אני לא יודע, יש שירים שאתה יודע, יש אומנים שעמדו איפה שאתה עומד עכשיו, ואמרו, זה כתבתי לכש. אתה יודע, יש דברים כאלה. אני נזהר עם זה עוד, אני מרגיש שאני עוד לא בשל לקחת... תראה, אני תמיד רוצה נורא לכתוב את השיר הזה, שהבן אדם פתאום ישמע את זה ברדיו, באוטו, ויגיד זה עליי. זה השיר שלי, זה השיר שלי, הם אומרים, השיר שלי. עכשיו, כמה פעמים כבר יצא לי לנגן בחופה. אז כשביקשו, הם אומרים, איזה כיף שאתה בא לנגן את השיר שלנו. בדרך כלל זה יוצא מהשיר הכי, דווקא בדרך כלל השיר הכי שלך, הכי קטן, הכי פרטי, יהפוך לשיר של הכי הרבה אנשים. כשאתה מנסה לכתוב למישהו אחר... זאת השאיפה, אתה יודע. זאת השאיפה בסוף, אתה יודע, כמה שיותר שירים וכמה שיותר שירים של אנשים אחרים, אתה יודע, זה משהו שהוא... באמת, בשבילי זה אושר גדול. אם הדברים האלה מתרחשים, הם לא מתרחשים הרבה, אבל אם הם קורים, זה דבר נפלא. השלב הבא הוא די פשוט. אני לוקח את פרחי הקישואים האלה, אני אכין פה בלילה פשוטה של קמח, מלח ומים, אני אטבול בה ואעביר לשמן זית חם, אבל לא חם מדי. חם, אבל לא חם מדי. אתה תלך לנגן ולשיר, אני אתגן לנו כאן בינתיים. ואוסיף את זה לדגים, וניפגש בשולחן עוד מעט. יאללה, חיים. תודה רבה על השיחה הזו, וגם על השיר. שיהיה בהצלחה באלבום החדש. תודה. יכולתי לחזור בזמן עם החיים שיש לי עכשיו, לא הייתי עושה כלום אחרת, אבל הכל היה איתה. זה לא הזמן למילים גדולות, רק לנעים מדברות, רק מלראות אני מרגיש כשאת אוהבת. הילד התעורר, בשבילו את הכל, רק עלייך הוא מסתכל, גם בשבילי את הכל.
ושוב הגיע חורף והחשמל מפסיק, ושנינו עם אותה שמיכה, מרגישים כמו זוג שחי לנצח. לא אשכח, לא אשכח. הילד התעורר, בשבילו את הכל, רק עלייך הוא מסתכל, גם בשבילי את הכל. הילד התעורר, בשבילו את הכל, רק עלייך הוא מסתכל, גם בשבילי את הכל. את הכל. אז זה הקישואים היפים שלנו. אני אשים לך פה. אני מוזג לך לצלחת, זה בסדר, נכון? בטח, בוודאי, בשמחה. אלול טוב. אלול טוב. תכלה שנה וברכותיה, תחל שנה וברכותיה, בכלל שיהיה ברכה. אמן. ותודה לך על השיר הנהדר הזה והאלבום שאני בטוח שיהיה מופלא לא פחות. תודה רבה, שמחתי ממש. לחיים. חיים. איזה טעים, יא אללה. אני מפחד שאשתי אחרי זה תראה את זה והיא תראה אותי נהנה מדי, אתה מבין? זה על הפנים.